una chepina. Yo. יש לי חלום. אני נמצא במקום של עצב וכאב, זה מפריע מבפנים, זה נמצא בתוך הלב. אתם אומרים לי שזה ככה, שזה כלל לא אפליה, אבל אין מי שאוהב את המצב שנהיה. הם שוברים לי את הלב במקום לתת לי אהבה, ורעלים בפנים שאני מרגיש את השנאה. מעניין מה תערכו ומתי זה ישתנה, כי מה הם מרוויחו ומה יוצא להם מזה. אני רק בן אדם רוצה לחיות כמו כולם, אני לא רוצה לשנוא כי כולם בסב אדם. לא רוצה בעיות, אני רק רוצה לחיות, ואולי גם להגשים את החלומות. יש לי חלום, ולא אתן לו לבוא, ומתי תעשו, אז זה בטוח יעשה. אנחנו באנו לפה, לא לשעה-שעתיים, לא לשנה-שנתיים, אלא קיבלנו החלטה לחיות את חיינו פה בגדרה. יש לי חלום, שלא יהיה הבדל, שנשב כולנו יחד כאן בארץ ישראל. שלא נראה צבעים כמו שחור ולבן, שכולם יחשו ביחד, נעביר פה את הזמן. כי כולנו בני אדם וכולם רוצים לחיות, לא רוצים לסבול ולא רוצים שום בעיות, וכולם רוצים לחיות כאן בכל הבריאות. אז תעזרו להגשים את החלומות. יש לי חלום, ולא אתן לו לבוא, ומתי תעזור, אז זה בטוח יצא. יש עוד משהו חשוב שעכשיו יוצא לדרך, המרצים. שמה זה? מורים צעירים, מסיימי תת י' בי' א', מגדרה, יבנה, קריית מלאכי ובאר שבע. חבר'ה צעירים שיהיו מורים צעירים. השאלה שלי כרגע, האם כל מי שיושב בחדר, מקבל מחר ילדים, יודע איך לעבוד איתם על תהליך החיבור? כן. ומה עוד אתם לומדים פה? איך לחשוב. איך להפעיל את החשיבה. זה מענה ולטור. באנו לקורס של מורים צעירים, באנו ללמוד מתמטיקה בשביל להדריך את הקהילה שלנו. ילדים בכיתות ו' שעולים לזין. בדרך כלל הם קשים, אז בגלל זה העלו את הפרויקט שהם עולים לזין. וזהו, נשמע לי מעניין, כי זה יכול לעזור לי גם. אבא ביי יהוי, אבא ביי יהוי, בלינג ג'רו צ'ק, קומו בצרה, אין שסברה, בתסקסרה. אנחנו חולים על חוק סיירות, אנחנו יוצאים לטיולים, אנחנו משקיעים. אתה מבין אחי? יש חוקים במשך כל השבוע. זה אומר, קרוב לבית של כל החבר'ה של השכונה, של האחים שלי, של הילדים שלי, של החניכים שלי. כשילד מאוד נהנה או אומר שכן למדתי משהו, אומר תודה, זה סיפוק מאוד מדהים. הכי כיף זה לראות אותם פשוט שואלים, רצים, מתי יש חדר, מתי נפתח מחשבים, מתי יש מחשבים. ברגע שאתה פותח להם את הדלת הם רצים, ואתה רואה את השמחה ואת הכיף שלהם, ואתה מספיק. מאז שהגעתי לעמותה, שזה בעצם המקום שאני מתנדב בו ועובד בו היום, הפכתי להיות אדם בוגר, רציני, חושב אחרת. אני שמח לעזור בעצם לבני נוער שגורים כאן. מקווה שזה ישנה את התדמית ואת המצב של הנוער הישראלי והאתיופי. כרגע אני נמצא פה, אני רוצה להגיע לפה. הנה, וזה בדיוק תואר עם אחד, סיימתי את התואר הראשון. וזה אחד הדברים שהחלטתי לא מזמן, שאני חוזרת לעשות, לשבת ולצייר. יש פה תלת לכיוון המטרה.
ומאחרה חזרה לבית. זה משהו ככה שיסקרן אותך ותחשוב אוקיי מה הלאה וזה יפתח את המחשבה. በጣም ጥሩ ነው በእነሱ አይነት ይኸው እያየነ ነው ቅድም የነበሩት ይኸው አንዳንድ ቀደም እንደዚህ የሚወጡ የነበሩትና ከእነሱ እየሄዱ እየተጠጉ እንዲያውም አንዳንድ ማስከር ይስባሉ ከዛ ላይ ግን ተጨማሪ አሰባሳቢ ሰው ደግሞ እኛም ደግሞ አልተጠቀመም אנחנו נמצאים פה ואנחנו נשארים באיזשהו אופן זה מהווה איזשהו גם מודל אבל גם איזה מעוף, וואלה, אני יודע לאן אני רוצה להגיע לשם יש לי חלום